אקשן! אני אעשה לך... זה סרטון? ברוכים הבאים! יאללה, לא, יש בהקלטה. תחזיר להתחלה. סתם תפיץ. אלמה וסימו! רבי יעל ורומי! דניאל, רוי ונויה! גלר ובנדה ליעד ועדי ליאור וגלי גיידל ועדי ביטן והגר חבר'ה, היי! רון ושחר שחר! היי! שירה, ליה ומודה אבי ואלו היי! שירה ודן ערוץ וירדן דיני ויובל אריאל נובי יאללה חברים, תהנו. התחלנו, תהיו בשקט. אתם גם מאחורה, כל גולן מאחורה. אתם לא תהיו, כל גולן מאחורה. יאללה. מה? בשביל לי אתם מאחורים את השירים, האחרונים יורדים. בואו. ככה זה כל שנה, יאללה. אביה, אנחנו לצדד. יאללה, רב
että... אני פה עכשיו. יצא. מה אין? היי פינאי, וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. חיכינו לו הרבה מאוד זמן. כן, כן. על מי אתה מדבר? זה דף סימון, ברור. מכבי זונה! ניתן לי למסור על זה, זה רעיון קצר. לא, איך זה מרגיש לי? זה קשה, קשה.
מעורבת בחששות כשההפתעה ביקשה והייתי סוף השבט. האוויר היה ספוג בניחוחות של נעורים, צחוקים רמים ומוזיקה ריקה. שנים רבות חלפו מאז שראיתי את חברי לשכבה. בחשש קל התערבב בציפייה לפגישה. הייתי הראשונה להגיע. התמקמתי על כיסא מרופד, מביטה בחלל המפואר. זיכרונות ילדות שטפו אותי. פעולות, טיולים, ימי עבודה מפרקים. איך חלפו השנים כה מהר? הייתכן? אני מתחילה לשמוע צעדים דרוכים חזקים, מלמולים בשפה לא מוכרת. אני חייבת למצוא מקום מסתור. הסתרתי לו על הריפוי הזה. זה היה אמור להיות שלי. בטוח הייתי עושה את זה יותר טוב ממנו. ממש מהתקופה שלנו יחד כראשי פורימון עלים לי. אני מקווה שכולם יודעים שהוא לא עשה כלום. שולטות בשכבה. יש לי כאן מחיר, אני יודעת שאני טועה. שולטות בשכבה. מארגנות החרמות ומרימות האווירה. יושבות בספסל. מרימות את התחתון. אליהן הכי לא התגעגעתי. הם סובלים בשכבה, השכבה כבר לא סובלת אותם. אין איתם דיבור, כל אחד שם הומוסקסואל. חצופה. דורון מתוקה. איזה מתוקה, את יודעת שיש לי חברה. אני גנב, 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 וגם זה, אני גנב. אני מבינה שהוא לא למד מאז השמיני. זה ממש בסדר אם את מרגישה שאת אחלה גבר, אבל אישה. לא שומעים. לא שומעים. לא שמעו כלום, אפשר שוב? שוב.
ציינת. אוי ואבוי. תראו מי זה, נדב! ליאו! מה, חזרתי מהפרדה, קהל קשוח. מה תקנו? מה זה הטקטי הזה? בוא'נה, אני רואה את המקצועים, מה אתה עושה עכשיו? וואלה. לא היה, מה שלומך? כן, פשוט המקום הזה עושה לי קצת טריגרים. נתנו לי רוב בשביל. שנית, עברו 20 שנה, שחררי. נויה, פעם אחת יכולה להסתכל עליי בתור חברה ולהכיל אותי ולא בתור מרכזת? מושלמות. די כבר. מה אריאל, מצאת איזה אישה טובה, איזה סיפור גדול? בטח שמצאתי, אפילו כמה. מצאתי את מיכל, את גופר, את יעל, את אדריאנה, נועה גימן, נועה סמך, נועה ט', גאיה, דריה, דסה, נורית, זהבה, חמי, יולי, ליאת, מיה, ניקול, סיוון, רות, סופיה, בת שבע, בת נון, ואמל. יופ, בנות, מה קורה? הרבה זמן לא דיברנו, מתי את נותנת את הגינה? יאללה, נראה לי שאת לא מביאה את הסיפור הזה. די, נו. מגיע פה להתחיל לפתוח מעגל משחקים ימי החובה! אתה שם לב שאתה הבן זונה פה? חברים, אנחנו מתחילים! כולם משחקים? מעולה. קדימה! גפנה! מה את רוצה? חובה. בא לך לספר לנו חלק מההפעלות זונה, כל היום משאיר את האווירה, גטל הרשמה בנודי כוסים משכה, קדימה מתחיל במצעד הכי כואב, יותם סן! שחר כלב! סימון! אני אומר לך, הם שונה, אני סרפה לך! יאללה חברים, אנחנו ממשיכים. מאוד ממושמע דרך אגב. אתה גם מצליח, אז זה מתאים. אמת או חובה? אמת. וואלה. אמת עליך לספר מה אתה באמת עושה בצבא. אמרתי לך, מפקד, בשייטת נוסף. לא, לא נראה לי שזה זה לפי הדרגות. אוי ואבוי. אני עובד נדבק בזה, אצלו. תראו מה עשיתם לו! איזה מסכני! יאללה, סתמי, אבא שלך מסכן. האמת שאבא שלי קיבל עכשיו, אבל אני אמצוא לו אחרי זה חתיכת ילדה מסכן. יאללה, אפשר להמשיך. יותם, אמת או חובה? אמת. אמת שהיית עם רומי רק רצית לגרום לי לקנא. לא חברה שלו או משהו? כן, אבל אני רוצה לדעת. כן? אז אני רוצה לדעת, כשאני עדיין משקף את הביג'י במסירות.
תתחילי להיות מרשמת מתפקדת. גלר, קודם כל תסגרי על המין שלך, ואז תראי ככה להגיד. יש לי הרבה מה להגיד. גבי, מה יש לכם? גבוה. וואלה די, נמאס? אני לא מבין מה אני עוד יכול לעשות כדי שנוכל להיות תשובה טובה ומקובלת. נמאס להיות היחיד שבוגר. גטלה רשמה בני כוסים משכה אמא מתחיל במצעד הכי כואב ליד כואב שחר כלב סימון אני סרפה לך חבר'ה, נו מה, אפשר לדבר על מה שהיה פה? זה נראה לכם התנהגות לגיטימית, אנחנו עוד בני 38. בואו נהיה רגע בוגרים לערב אחד ונדבר כמו בני אדם, מה זה? טוב, מי צונן, טרטל? יאללה, ממשיכים. למה אתם מדברים ככה על החבר הכי טוב שלנו? כי אתה לא הבנתי מי אתה. אתם לא רואים שהוא מנסה לעשות רק טוב? אחי, מי אתה? מה קורה פה בכלל? טוב, אני רואה אותי מעגל לפני, לא הולך. אני בעצם מתקרבת על מה שעשית לי. את לא אמורה לשאול לבית החובה קודם, למה את מתקרבת לענות? היית בניסות? למה זה תפקידים? למה את מוכרת? אחת שלי בלסת. חברים, אפשר להמשיך. טוב, יותם? שואל את פארק. הלך, אמת או חובה? אמת. אמת? כן. אני שואל לך ממש כדאי אם שליחה מיעוט ואיתי בשישית? בן זונה שלי. איזה רק מה הדביק לו, אמא. מי כאן? מי את לך בסטורי? שמע, איזה ככה הדביק לו, אמא. הייתי בטח שאני עשיתי. אגיד לך אדם מה טוב, ומה אתה מקווה לקיים את המשפט ואהבת חסד ועצמי הדרך עם אלוהיך. הדבר היחיד שאת יודעת לדבר עליו זה על עצמך ועל סביב גולן. נכון, חיים שלי, בעלי שלי. כן, את פשוט עושה. כשמדברים קצת זה יפה, כשאתם מתחרדים זה בסדר. כשזה מגיע אליכם פתאום, יש לכם. אתם פשוט חבורה של זונות. ואני יודעת שלא הכל קורה בסדר, אבל אתם מראים לי מדברים עליהם כל הזמן, ככה שלא. מכירים אותי בזכות מי שאני גברת מוזס. אני אוהבת את הסרטים שלי שלא לדבר על עצמי, מר דניאל. אני כל כך קטנת חופש. ויש לי זכות לדבר איך שבא לי על עצמי. זה שעשו לי צוב, מאיה. אני מדברת ישירות, ולא מעבירה מסתובבת על חברה שלי, דניאל. כל החבוס שמסרות עבודה בני זוג שלהם, וזה כזה קל לחשוב שאין מי שמקבל את הדעה, את הדעות הדוחות האלו. אז חלאס, אני את הטובי כבוד שהייתה לי, איבדתי. והיום זה חצה כל גבול אפשרי. אני לא אובססמית, וכן, את מסכנה שאת מדברת עליי כל היום אחרי הגב, מאיה. לסיכום, אני כל כך מושלמת, ומותר לי לאהב את עצמי, ושיחב לכם עד מחר, ושתצבנו עד מחר. קחו רסקיו, שיהיה לילה מחוזי. די! אותם רביעים, אותם החוליות, אותם הכיתות, די, חלאס, אנחנו לא שנייה בני 40
שירה בו איזה ספר מוזר. עזוב, תן לי. תגיד מה אתה מפגש את זה, איזה מגילה א', יומנה של רומי בלאט. בוא, מה זה? מה קורה פה? ואני כל כך מתרגשת. הרבה זמן שלא אכלתי בגרז עם אותם. מעניין מה לכתוב ביומן אחרי המסיבה שלו. לא רוצה לארגן את זה. לא רוצה. עזוב, זה מצוין מסיבה, אז אתה יודע שהוא רגיש. יאללה, תביא לי שישי. יאללה, מסיבה! כי אני טובה יותר, טובה הרבה יותר. סלחי לי גברת, את חיה בסרט, כי אני טובה יותר ואין מה לדבר. ואם יש מסיבה שזה ברור לכולם שאני זאת שאביא את הצ'יסט המושלם. אם צריך לפרק חבורה מטורפת יקראו רק לי, כי אני הורס את השכבה, אותך כולם שונאים. סבבה, אבל מי הורידה לו את התחתונים? את מודחת מהחיקוי וזיינה לא בריחה, את סתם חיקוי, אני המקום. ביד שיסתה היה צריך לבחור, אפשר לסכם, לומר בגאווה, אני הכי הכי טובה. וואי, איזה מזל שאתה לא קרא לנו עם הריקוד נעמית. מה? טוב, לפחות זה לא קרה עם המעליקאית. מה? על הפרידים האלה עושים כאן. עם ריכוז, קוז, עם הליך, ליך, או עם סתם מרכב. אעשה את הכל, טוב הרבה יותר.
יאני, אתה לא מבין מה קרה. מה האינטלקטואל שלי? לא שהשתגנבתי עם שישי. לפחות עם בנה. אמא, החיים שלי אני שרופה. מי אמר את זה? אני עושה את הצורה חבל עליו. אמא, אהובי, אני חולה עליך, שרופה עליך. אמא, אני החיים שלי כפרה על הזקה שלך. אני עכשיו באה הביתה ועושה לך גבות. במקום שאי אפשר למצוא אותו בגוגל, פשוט מבודדים מהעולם, עמוק בתוך היערות של אפריקה. עדי היקרה, מזל טוב על התואר החדש. מלכה היית בשישית ומלכה נשארת בשמינית. העבודה קשה השתלמה. יישר כוח. ישר כוח. ישר כוח. יישר כוח. ישר כוח. מקווה שאמא פעם הסכימה, כן? לליעד היקר, מזל טוב על התואר החדש. מלך היית בשישית. ומלך נשארת בשמינית. העבודה הקשה השתלמה. יישר כוח. ישר כוח. יישר כוח. ישר כוח. יישר כוח. ומלך ומלכת הצ'קלופים חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. שריקי גנב היום את הבקבוקים מהמסיבה והחליט לשתות אותם בשבט. מה הוא חשב לעצמו? אתם לא מבינים מה קרה אחר כך. נאמר סן מציגי! המופע של פריקי!